ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצודה וציוונו להדליק נר של חנוכה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. הנרות הללו אנו מדליקים על הניסים ועל הפורקן ועל הגבורות ועל התשועות ועל המלחמות שעשית לאבותינו בימים ההם בזמן הזה, על ידי כהניך הקדושים בכל שמונת ימי חנוכה. הנרות הללו קודשים, ואין לנו רשות להשתמש בהם אלא לראות אותם בלבד, כדי להודות לך ולשירך ועל נפלאותיך ועל ישועותיך. מה עושו ישועתי לך נאה לשבח, תיקון בתפילתי ושם תודה מזבח, לתחיל מטח מצרם נבח. אז כמו בשיר נגמו חנוכת המטבח, אז כמו בשיר נגמו